לדעתנו כדאי שתתרגלו לעיצובה של הפורד מונדאו החדשה, משום שזו עומדת להיות הלהיט החם הבא בשוק המשפחתיות הגדולות. את הסיבה לכך קל לגלות, המונדאו מציעה מימדים נדיבים ביותר יחסית לקבוצתה, עם בסיס גלגלים של 2.85 מטרים ואורך כולל של 4.84 מטרים. למעשה, מבחינת הגודל אפשר למקם אותה קבוצה אחת גבוה יותר. המימדים הללו מתבטאים היטב בתוך תא הנוסעים שהוא מרווח במיוחד ומציע שפע של מקום במושבים הקדמיים או האחוריים. עכשיו תוסיפו למשוואה את המחיר, שמתחיל מ-151,000 שקל בלבד, ואת המנוע הגדול מהמקובל בקבוצה, 2.3 ליטר, מצויד בתיבה אוטומטית עם 6 הילוכים. בניגוד לרוב המתחרות, גם בגרסת הבסיס פורד לא חסכה באבזור. גם במחיר הנמוך מקבלים ציוד בטיחות מלא, הכולל 7 כריות אוויר ובקרת יציבות דינמית ושאר פינוקים, כמו כיוון חשמלי למושב הנהג, שליטה מההגה על מערכת השמע, בקרת אקלים מפוצלת וכן הלאה. האכזבה היחידה היא דווקא בתחום התנהגות הכביש. המונדאו החדשה רכה ואמריקאית יותר מקודמתה, מתנדנדת על המתלים קצת יותר מדי לטעמנו, וההגה קל וחסר תחושה. אבל לקהל היעד שלה זה לא ממש מפריע. במונחים של תמורה למחיר, בוודאי בהתחשב בגודל ובאבזור, המונדאו מעלה את הרף בקטגוריות המשפחתיות הגדולות.